לקראת סוף שנה אני תמיד מחפשת מתנה מקורית להעניק לתלמידי הכיתה שלי, ופניתי אל ויקי ברעיון מסוים, וויקי הציעה לי רעיון אחר מקסים, להכין בעצם דיסק לכל תלמיד עם תמונות שאני צילמתי אותם במהלך השנה, וזה היה רעיון מדהים שלא חשבתי עליו בכלל. העברתי לויקי תמונות בדרך פשוטה, דרך הוואטסאפ, והיא איבדה וערכה והכינה כולל הקדשה ושירים שביקשתי שהיא תשים במצגת. הרעיון היה מקסים, הדיסקים יצאו מדהים. כשקיבלתי את הדיסקים הופתעתי לגלות שהיא גם צרבה תמונה יפה של כל התלמידים איתי ביחד על הדיסק. ההורים, הילדים ואני נהננו מאוד מהמתנה, נפעמנו מהדרך המקורית שבה בעצם תיעדתי להם שנה שלמה בתוך דיסק, ואני ממש מודה לה על העבודה, היצירתיות והמקצועיות.